כשאני בוחרת רופא שיניים, אני מחפשת הרבה מעבר לטיפול עצמו. אני מחפשת מקצועיות ללא פשרות, דיוק ושקט נפשי. הגעתי אל דוקטור אחסן בהמלצתם של שתי חברותיי. הגעתי עם חשש ויצאתי עם חיוך ותחושת ביטחון. כאן מצאתי שילוב נהדר של רמה רפואית גבוהה, יחס אישי, אמיתי ואווירה רגועה ומכבדת. כל פרט נעשה בקפדנות עם הסברים ברורים ותחושה שיש על מי לסמוך. זה לא רק קליניקה מתקדמת, זו חוויה אחרת לגמרי. בעיניי מצוינות אמיתית מורגשת בלי מילים, וכאן מרגישים אותה בכל חיוך. כשמקצועיות, יחס אישי וקליניקה ברמה גבוהה נפגשים, זה דוקטור אחסן. מדובר ברופא שיניים מקצוען ברמה הכי גבוהה, סובלני, אנושי ובעל ידע נרחב וגישה יסודית ומדויקת. הטיפול שלי בוצע ברמה גבוהה, תוך הקפדה על פרטים, יחס אישי, הסבר על כל שלב ושלב בלי לחץ ובלי פחד, ובתחושת ביטחון מלאה לאורך כל הדרך. דוקטור אחסן הינו בחירה מקצועית מצוינת, למי שמחפש טיפול בלתי מתפשר. אני ממליצה בחום.